שלום לכם, ערוץ 20, משאל עם כל יום בשש וחצי בערב. אנחנו עם העם, לא עם הסוקרים, לא עם המתווכים, לא עם הפרשנים. אנחנו רוצים לדעת מה העם חושב, ישירות. והפעם, האם צריך להעביר חיסונים לרשות הפלסטינאית לעזה, לשכנים שנמצאים לידינו? האם הם גם צריכים לקבל עזרה מאיתנו, על מנת שלא תהיה שם תחלואה שגם בסוף תדביק אותנו, או שכל אחד יסתדר עם עצמו. זאת השאלה, האם להעביר חיסונים לעזה או לא להעביר, זאת השאלה להיום. בואו נראה מה העם חושב. משאל עם, מתחילים. שלום, אנחנו מתחילים עכשיו את השידור שלנו עם אור הצדיק. מה שלומך, אור? הכל בסדר, תודה רבה. איך אתה, מה אתה, מה קורה איתך בחיים בתקופה האחרונה? מסתדרים, חיים, אתה יודע. כך שחיים, אתה יודע. כן, זה כבר יותר טוב מלא לחיות. תגיד לי, אור, אתה שמעת, עכשיו העבירו השבוע, כתהיה פרסום, 5,000 חיסונים לרשות הפלסטינאית לעזה, ואת לחסן את החברים שם, את האנשים שזקוקים גם לישועה, האם אתה בעד או נגד? אני בעד, אני תמיד חושב שצריך להיות עם אצבע על הדופק, ולהיות ריאליסטי, אבל בעד, מאוד בעד אפילו. תשמע, אבל יש את המשפחות של הנעדרים, אומרים, חבר'ה, אל תעבירו להם חיסון, כל כך תסגרו איתם, שיחזירו את ה... את גופות הנהדרים שלנו, שנראה מה קורה, ואז אם יעשו את מה שאתם מבקשים מהם, אז אולי תעזרו להם בעניין החיסונים. אבל אל תישר תנו להם חיסונים, אל תקרטו ברית עם האויב לפני שביקשתם מה שצריך לבקש. זאת פרספקטיבה מכובדת מאוד מאוד, זה משהו שצריך לקחת אותו בחשבון. לזה התכוונתי שבאמת צריך להיות עם אצבע על הדופק, זאת אומרת... 5,000 חיסונים זה לא נחשב משהו שהוא AI, לכן זה גם משהו שזה הצהרת כוונות שהיא מספקת. אבל בעתיד, האם לעזור להם לחסן אותם? כי בסוף, אתה יודע, זה יכול גם להשפיע עלינו. הם באים, נכנסים, אנחנו גם יכולים להידבק בהם. אולי כדאי לעזור גם לכל האוכלוסייה שם. העתיד משתנה כל הזמן, לכן אם המצב בעיניי, ש... שלום זה שלום, אהבה זה אהבה. ובמידה ומצב ממשיך להיות שלילי או לא טוב, אז משנים את התפיסה, משנים את ה... בסדר, אתה בעד לעזור ולשלוח חיסונים לעזה. בוא נסגור את זה בשורה התחתונה. אור, אתה משגע אותי. אתה רואה פה עכשיו כאילו אתה נועם בפוליטיקה, אנחנו בעד... לא, בוא, זה פשוט, כן או לא? עניתי. ענית אתה כן, להעביר. להעביר. אוקיי, אתה לא חבר של אייל גולדין, זה מה שאני יכול להגיד לך. אני בטוח שהיה אדם טוב שהייתי רוצה להיות חבר שלו. תשמע, מה איתך? מה אתה עושה? מה, אתה רוצה להגיד משהו אחר? אתה באת פה עם איזה אג'נדה, אתה רוצה להגיד לי משהו אחר? לא חושב שיש אג'נדה מיוחדת. באמת שהיה הכל מאוד פשוט ופשטני. זה מסתכם באמונה, בנו, בבורנו, בטבע. יש מה לשאול? אתה אמרת שאתה רוצה להגיד על משהו מאוד חשוב לך להוציא החוצה מתוך ליבך. אמרתי, יאללה, נותן לך את העשר שניות להוציא את זה מתוך הלב. מה שיש לי להוציא החוצה זה פשוט מאוד, זה להקשיב לחיים, להבין את הסיבות למה אנחנו נמצאים במצב הזה, ואיך אנחנו, מה אנחנו יכולים לעשות כדי להפוך את המצב הזה למצב הטוב ביותר. אמן. כמה אתה אור? 32. נשוי? לא. למה אתה מחכה? למה אתה מחכה? אני בונה על, עליך שאולי יצדר לי איזה משהו. שימו לב, אור, איש מקסים, מלא חן, בן 32, מחכה סוף סוף להקים בית בישראל. אנא, אנא, חבל על הזמן של החן ושלו. בואו נעשה את זה. אור, אני נהניתי לדבר איתך. תודה רבה לך. אתה איש צדיק. תודה רבה. אופה, הלו, הלו, שואל מה שלומך? איך קוראים לך? יוסי שחר. יוסי שחר! מה? אני מצלם, אתה יודע שאני... מה? דבר כל רב. אני כבר מבוגר, לא שומע. אני חושב שאני מפנק את הערוץ בצילומי רחפן. אתה מפנק את כולנו. אתה מפנק את כולנו. אני יזם את ישראל מלמעלה. יפה, יוסי. שאלה מאוד פשוטה. אנחנו עכשיו, היה פרסום שהעברנו 5,000 חיסונים לרשות הפלסטינאית לעזה. בכלל, רוצים לחסן אותם, אולי לעזור להם, כי אתה יודע, בסוף אנחנו נמצאים אחד ליד השני, אולי אחד בתוך השני לפעמים. האם אתה בעד או נגד? הם פה, מה זה? הם פה, ואנחנו... כן, הם פה. אלף זה. עובדים שבאים לפה. אני חושב שקודם כל אנחנו צריכים לקבל, ואחרי זה הם. אולי את החיסונים שהפק תוקף אפשר להעביר לשם. לא, חס ושלום. אז בוא נחכה עם זה קצת, תחכה. אתה לא בעד, אתה לא בעד. אני בעד, שאנחנו נסיים את שלנו נביא להם. אבל כרגע אתה לא רוצה שיעביר. כרגע אני בעד, להביא להם אחרי שאנחנו נסיים.
בהצלחה, אחי. אנחנו עכשיו עם בריטני הצדיקה. בריטני, how are you? I'm good, how are you? You think it's right to transfer the vaccine also to the Palestinian? I think it's wrong not to, actually. Explain. Because we are all in this together and interacting. They're not separate from us. And I think it's unfair to not vaccinate everyone. Okay, what is your name? Carrie. And what do you think? I think that actually, because of the Oslo Accords, it's our responsibility. Israelis have a responsibility to take care of the people who are... So we need to help them and give them all the vaccine? Absolutely. Absolutely. Why would it help us to not do it? How does it help? You know, because they're also our enemy sometimes. Enemies? Who's our enemy? The virus is our enemy. That's it. Only the virus? The virus is the enemy, not the people. Not the people. All the people in the world, we are living together like John Lennon sang. Yes, yes. Okay, so I want to thank you that you talk to us and you can go, you can... איך קוראים לך? יריב. יריב, תקשיב, העבירו השבוע 5,000 חיסונים לרשות הפלסטינאית. אוקיי. ועכשיו השאלה אם יש להם את הבעד להמשיך להעביר לכל התושבי עזה חיסונים על מנת לחסן אותם שיהיו בריאים. אני בעד להציל כל אדם על הכדור הארץ. גם אם הוא לא בדיוק החבר הכי טוב שלך. כל עוד הוא לא פוגע בי או במדינה, אז כן. יש נעדרים שהוא עדיין לא העביר אלינו, ואנחנו עדיין מבקשים את עזרתו. יש נעדרים שנמצאים בעזה, שהם עדיין לא מספרים לנו איכן הם, ואין תקשורת איתם. אולי כדי להתנות לפחות את החיסונים בזה? יכול להיות. אתה בעד או נגד? אתה חדשני לי פה. צריך לחשוב על זה, יום טוב. עכשיו פתאום לחשוב. אתה אמרת, אתה בעד לעזור לכל אדם, פתאום לא לעזור לכל אדם. יריב. לא אמרתי לא לעזור. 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 אז להביא חיסונים. לקבל החלטות נכונות. תודה. יפה. עצור! עצור, עצור, עצור. איך קוראים לך? קייס. איך? קייס. קייס, שם מאוד יפה. אתה בטייס. איך? לא, קייס. קייס, קייס. חכה. קיץ, על החוף. קיץ, כי זה כמו קיץ, כאילו. קיץ, תקשיב, אנחנו עכשיו העברנו 5,000 חיסונים. 5,000 חיסונים לרשות הפלסטינאית לעזה. האם אתה בעד להעביר חיסונים לרשות הפלסטינאית, לחסן אותם, לעזור להם בתחלואה? כן, כן, למה לא? תסביר, תנמק ותפרט. מה אני יכול לפרט? תשמע, אני אגיד לך למה. כי אתה יודע, יש לנו גם חובות, יש להם גם, הם לא העבירו לנו את הנדרים, את שאול וגולדין. תשמע, אפשר אבו מאזין שיתרום לנו קצת. ואז ניתן להם קצת חיסונים. לא, עכשיו, לא בהכי פצועות, להעביר או לא להעביר, לעזור או לא לעזור? לעזור, לעזור, תמיד טוב לעזור. כן? כן, כן, אני בעד. למרות שהם לא בדיוק החברים הכי טובים שלך, אתה יודע. לא, זה כן, אבל טוב לעזור. אתה בעד לעזור. כן, כן. אז להעביר. להעביר, כן. קייס, אתה דיברת על... מה, זה סעיף חדש? מה זה? זה סעיף חדש? כן. אתה יודע, מתחדש, כל הכבוד. חבר'ה, עצור, מה שלומך? ברוך השם. שמך? דייוויד. דייוויד, how are you, דייוויד? Very nice, thank you so much. Can I speak with you with Hebrew? Hebrew גם. You understand Hebrew? אוקיי. 98 ומשהו. אוקיי. תשמע, אנחנו העברנו עכשיו כמה חיסונים לרשות הפלסטינאית לעזה. האם אתה מסכים שנחסן גם את הרשות הפלסטינאית בעזה? יהיה לך נכון שאנחנו צריכים... לחסן. וקסין. לא, לא לחסל, לחסן. או לחסן, זה משהו אחר. לחסל חס ושלום. רק לחסן. אבל העניין שרוב הישראלים מכירים את דובאי יותר, אז עדיף לעזור להם. אז לא לחסן אותם. לעזור לדובאי. לא לפלסטינאים. שהם יסתדרו לבד. אבל הם בתוכנו. הם באים ונכנסים לארצנו. אני ביקרתי שם באשקלון, ראיתי גדר מאוד גבוה, והסתדר. לא לחסן שם. מה שנקרא, שכל אחד ידאג לעצמו. זה יעזור להם, כן, הגדר... מה יקרה אם ככה יהיה שם תחלואה ואנשים ימותו מהווירוס? זה גם יכול לקרות בדובאי. זאת אומרת, לחזור רק לדובאי ולא לרשות. עדיף, הרבה ישראלים הלכו לדובאי, חזרו וזה קרה לאסון. אתה קשוח. זה מה ש... מה אתה עושה בחיים, צדיק? אני נוסע הרבה, מסתובב בעולם, הייתי בדובאי גם. אתה חזק לדובאי, אני רואה. כן, אני... מה מושך את האנשים? מה מושך את האנשים בדובאי? למה אנשים נוסעים לדובאי? תספר את האמת. הזכיר לי על מנהטן. למה מנהטן? עם שמש. עם שמש? כן, זה טוב. אז מה, בגלל זה נוסעים לדובאי כי זה מזכיר את מנהטן עם שמש? משהו כזה. אין שם עוד איזה הפתעות? כן, אפשר... זה חיים... הכל נקי. אנשים אוהבים מקום נקי. בית מקחת. כן, משהו מבריק. טוב, מה אתה עובד בחיים?
עובד באינטרנט, הייטק. כמו כל האמריקאים פה, מול המסך. זה אחלה מקצוע, מה שנקרא, הכל בסדר. כן, אם יש מסך, הכל מסתדר. שלמה, תקשיב, שאלה קטנה, אני יכול לשאול אותך. העבירו השבוע 5,000 חיסונים לרשות הפלסטינאית לעזה. האם אתה בעד לעזור לחסן את החבר'ה הפלסטינאים שלנו? תראה, אני בעד. הם גם אנשים שיחסנו אותם. 5,000 זה כלום. אנחנו מקבלים, כמה מקבלים? 5 מיליון אנחנו מקבלים? אז 5,000. חסן את כולם? לא את כולם, 5,000 זה מספיק. אבל לא יותר? מה? אתה לא בעד. אני באמצע, אני לא יודע. תגיד לי מה אתה בעד, מה בא להגיד בעד או נגד? למה אתה צריך לסבך אותי? אני ניטרלי, אני... אין ניטרלי, אתה אל תימנע. אתה רוצה לחסן את הפלסטינים או לא רוצה לחסן את הפלסטינים? אין לנו, קודם שחסנו אותנו, אחר כך אותם. אז אתה לא בעד. מה? לא, לא בעד. או, תגיד, אז תגיד, למה אתה הולך להגיד? אתה תגיד את האמת. את האמת, נחסן אותנו, אחר כך ניתן להם. אם בכלל, אם בכלל. אם יש לנו עודף ניתן, למה לא? את הזרוקים, את המקולקלים. לא מקולקלים, לא מקולקלים. אם יישאר לנו, ניתן להם. אוקיי. מה זה הכובע הזה? זה קזבלן? מה? זה כובע של קזבלן? לא, יש רוח קצת, אז... עוזר לך. מה אתה עושה בחיים? אני כלום, פנסיונר. אני כבר ב-75. אתה עושה חיים? עושה חיים, כן. עוזר לך עכשיו, הכל בסדר? קיבלתי את הזריקה השנייה. אתה בריא! עוד 8 ימים, נשאר לי עוד כמה ימים. זה לבדות. כן, ודאי. כל הכבוד, יקירי, כל הכבוד. אנחנו פה בירושלים. מתי זה... זה כל הזמן רץ. כן, שלום... מאיר! שלום וברכה. מה שלומך, יקירי? בסדר גמור, מה שלומך? מאיר שועה צדיק. כן, ברור. מאיר שועה צדיק, תקשיב, יש לנו עניין הזה. עכשיו, השבוע עברנו 5,000 חיסונים לרשות הפלסטינאית לעזה. ורוצים לחסן בכלל את הפלסטינאים, כדי שלא תהיה תחלואה שם, ואז היא גם יעבור לפה. אתה בעד או נגד? אני בעד לגמרי, אני חושב שזה נכון, אני חושב שהעזתים, עם כל הכבוד, הם גם כן, גם כן, גם כן אנשים, ואני חושב שראוי לטפל באוכלוסייה הזו, נכון? הם לא נותנים לנו אפילו, לא נותנים אפילו רשימות איפה הנעדרים נמצאים, לא עוזרים לנו בשום מידע, ואתה כבר מחסן לי אותם? אני לא עוסק עכשיו בשאלה הפוליטית לגבי מידע, אני עוסק כך ורק... עושה פוליטית, זה אחים, חיילים יצאו מהצבא, לא חזרו, והם לא נותנים לך אפילו מידע, איפה הם? אני עוסק אך ורק במחווה ההומנית. יש אזרחים שנמצאים שם, יש שליטה של הרשות הפלסטינית, יש שליטה של החמאס בעזה, והאזרחים לא אשמים. זאת אומרת, כאשר מדינת ישראל מחליטה להעביר 5,000 חיסונים, היא מעבירה 5,000 חיסונים לאזרחים. ואזרחים כאזרחים זכאים גם כן לקבל את ההגנה הזו. נכון שהם לא אזרחים שלנו. אם עכשיו לא נעשה את המקח וממכר ביניהם לבין הנדרים שלנו, זה כבר לא יהיה, אם הפעם לא נצליח, זה כבר לא יהיה לעולם. אני לא חושב ש5,000 חיסונים אתה יכול להחזיר שבועים. ומיליון חיסונים? או להחזיר שטחים. ומיליון חיסונים? גם כך, גם לגבי מיליון. אתה אומר להפריד בין הדברים ולעזור להם. אני חושב שצריך להפריד בין הדברים. חוץ מזה שאני סבור שזה יכול לחזור אלינו באיזושהי צורה, כפי שאתה אמרת בתחילת הרעיון. נכון, נכון. כן, זה יכול לחזור אלינו. לכן אני... אתה אדם הומני, אתה אדם נותן, אתה מלא בחסדים אתה. נכון. אתה אוהב אדם. נכון, זו האמת, אני אוהב אדם. אתה גם קורא בכנסת. גם קורא בכנסת. אני עוקב אחריך, דרך אגב, אני מאוד אוהב את ה... שטויות. חזרה שלך לשורשים. לא, זה אשתי חזרה. אני... אתה נראה מאוד שורשי, יחד עם הרב יובל אשרוב, לא? יקירי, אתה בסדר? אני בסדר. עבודה, יקירי, הכל טוב? אנחנו, דרך אגב, שחלילה לא ישתמע מכך שום דבר. אני ימני, אוהב ישראל, אוהב את ארץ ישראל, גר באזור שלכאורה, כן, מוגדר כאזור שנמצא מחוץ לקו הירוק, אבל אני סבור שעדיין צריך להמשיך ולהיות בני אדם. אחד לפי השני, בין אם זה ערבים, בין כל... שאהבת לך כמוך, מתחיל קודם כל בעם ישראל, ואז מתפשט לכל העולם. אז בוא נתחיל עם עצמנו קודם. הדברים יסתדרו ככה, אני מאמין, שבזכות החיסונים האלה שיעברו לשם, גם זה יסתדר. לא יקרה דבר, כן. טוב, סומכים עליך. סומכים עליך. אני מקווה מאוד. עכשיו אנחנו נחזור לפרסומות, ואז נחזור לדבר. טוב, פרסומות, נמשיך לשאול שאלות. בסוף תהיה תוצאה סופית. מה הרוב אומר? בעד להעביר חיסונים לעזה, או לא להעביר? אבל זה רק בסוף. יש עוד זמן. פרסומות, וחזרו אלינו. ביי בינתיים. אתם איתנו, ערוץ 20, כאן משאל עם, כמו תמיד שואלים את העם ולא את המתווכים ולא את הסוקרים, והפעם, כמו שאמרנו לכם כבר מקודם, אנחנו בעניין עם החיסונים לעזה, האם צריך באמת לחסן את ה... פלסטינאים, הרשות הפלסטינאית בעזה, אם לעזור להם גם בתחלואה הקשה, מה העם אומר, הוא בעד, הוא נגד, בוא נראה מה חושבים. שלום לך יקירי, מה שלומך? ברוך השם, יום יום. ספר לי את שמך בישראל. שלמה המלך. לא, עכשיו רצינות. שלמה. שלמה, ובחול, איך קוראים לך? שלימה? שלימה. שלמה, תראה, עכשיו הביאו 5,000 חיסונים לרשות הפלסטינאית. עשיתי 2.
אתה, לא אתה, אתה מעולה, אתה מושלם, אתה נהדר. זה לא קשור אליך. הרשות הפלסטינית לעזה הביאו עכשיו 5,000 חיסונים, רוצים לחסן גם אותם, כדי שלא תהיה תחלואה שם, שלא תעבור אלינו. אתה בעד או נגד? אני בעד. תסביר, תנמק ותפרט. למה שהם באים לעבוד בישראל, וגם לפעמים לא חוזרים לעזה בערב. במקרה אני עובד בבניינים, אז אני רואה בערב ישנים בפתח תקווה, ישנים בכל מיני מקומות. מדביקים אותם. אני אומר לעשות להם. לחסן את כולם. לחסן את כולם. אתה יודע, אנחנו, יש לנו נהדרים עדיין, שלא, הם לא מספרים איפה הם, לא עושים איתנו שום מסע, כלום, ככה לעזור להם בלי לבקש משהו. כן, זה שר ביטחון, צריך לבקש מהם את ה... אבל הם לא נותנים, לא עוזרים, מה נעשה? לא עוזרים, אז אין מה לעשות, אני אומר... לחסן anyway. anyway, חייבים לתת להם. זה חבר שלך פה? יהודה. יהודה, מה שלומך, יהודה? בסדר, בסדר. מה עושה בחיים? לא עושה. אין מה לעשות, יש שמש יפה. כן, יש שם בשמש. היה פעם נהג מונית. אני רואים שהוא נהג אוטובוס. נהג מונית הייתי פעם. לא אוטובוס, טוב, תקשיב, יהודה, אתה בעד להביא חיסונים לרשות הפלסטינית, לחסן אותם גם? לא, מצידי שימותו כולם. תסביר, תנמק ותפרט, תעשה לנו את זה ככה, זה נורא ככה פיוטי מה שאתה אומר. הם מחבלים, באים להרוג אותנו, אז למה נעזור להם שיהיו בריאים? שימותו. ככה למות, אז זה דברים ככה, אתה אומר דברים מתוך שירה. כן, אני אומר ככה, מהלב שלי, שימותו כולם. אז לא לעזור להם בכלום? לא לעזור להם בשום דבר. אומר פה הצדיק שלידך, שאם הם יהיו חולים גם ידביקו אותך, בסוף זה האינטרס שלך. אבל הם לא באים אלינו, הם נמצאים בעזה. הם לא יוצאים לעבוד. חלקם גם יוצאים. לא, חלקם לא יוצאים, אף אחד לא יוצא. אתה אומר שלא אכפת לך מהם כלום. לא אכפת לי מהם שום דבר. שידאגו לעצמם. אין לך שום אמפתיה. לא. ראית את החבר שלך, הוא אומר, הפוך ממך. זה חבר זה? חבר, חבר קטן. הוא אומר, הפוך, אתה אמרת X, הוא אמר Y. למה? כי שהוא יושב בירושלים, הוא לא עובד בתל אביב, בפתח תקווה. הוא לא רואה את המגע איתם. הוא לא רואה את המגע. אין מגע איתם, הם נמצאים בבית חולים, בעזה, הם לא יוצאים, לא יוצאים, יש להם סקר שם, הם לא יוצאים. אתה אומר שלא, אין מגע איתם, אנחנו לא אכפת לנו מהם? אז לא צריך שיהיה אכפת, אין מגע. בד, יש מגע גדול איתם. הם לא באים לעבוד. תסביר לו. הם עובדים בבניינים, הם עובדים עובדים אלף מקומות. עכשיו הם לא באים, יש להם סגר שם. הם יכולים להדביק מה שלא עשינו כל האנשים שסופרים. בגדה כן שיתנו, אבל בעזה לא. בגדה כן? בגדה כן שיתנו. אתה עושה לי חלוקה פה? בגדה הם באים לעבוד אצלנו, מתערבבים בנו, אז שיהיה להם. אז גם הם באים לעבוד. הם לא באים, אם הם באים, אז שיעשו להם גם זריקה. פתאום ימותו שיעשו להם זריקה. אם הם באים לעבוד פה, שיעשו להם זריקה, אם הם לא באים, שלא יעשו להם. אז הם באים. באים בהרבה גם, לא קצת. לא, עזה לא באים כבר מזמן לא באים. מעזה באים לעבוד פה. לא נכון. הוא אומר שילכו לעזה ואתה אומר שיבואו לישראל. מה אתה אומר? שעזה יוצאים? מה אתה אומר? שעזה יוצאים לעבוד אצלנו? אשתי לא אומרת, תגיד לא להגיד כלום, לא להתערב. אשתי אומרת, אל תתערב, אתה רק תשאל שאלות. אה, אתה צור שנייה, רגע. שנייה, רגע, מה אתה הולך? רגע. מה, איך, תגיד, אתה שמעת שהביאו אברהם. אברהם, הביאו חיסונים לרשות הפלסטינית. האם אתה בעד לחסן גם את הרשות את עזה או לא לחסן אותם? קודם כל את היהודים. לא, אבל לא, באופן עקרוני, אתה נגד? אני לא, שיהיה קודם היהודים בעזרת השם גם להם, שיהיה אחדות ושלום. עכשיו, היום, להעביר עכשיו? אברהם, אתה לא מדבר איתי, אברהם. אוקיי, הוא נגד, מה, הוא לא רוצה. שלום, תעצרו שנייה שאלה. שאלה, מה שלומך? מה נשמע? שמך בישראל? חלי. רגע, חלי, דקה, חלי. את בעד להביא חיסונים גם לרשות הפלסטינית, שגם הם התחסנו, נעזור להם להתחסן? לא שאלתי אותך, מה אתה מתערב? חלי, מה את אומרת? וואי, אני, אין לי זמן בכלל. רק תגידי כן או לא, זה הכל. להעביר, לחסן או לא לחסן? לא לחסן, אה? אני לא אכפת לך מהם. נכון, מה? אולי כן אכפת, לא, כי לא אכפת. עצור, מה שלומך? שמך בישראל? יצחק. אני רק רוצה לדבר על דבר אחד. כן, אני שואל את השאלות, אתה שואל אותו. מה זה, אתה מנחה את התוכנית? מה, אתה מנחה לי מנחה? רוצים להעביר חיסונים לפלסטינאים, לרשות הפלסטינאית? האם אתה בעד או נגד? לעזור להם בתחלואה שלהם. אתה מדבר על פוליטיקה לפני השני? תכף תגיע גם אליך. נו, מה אתה אומר, בעד או נגד? אתה בעד או נגד? בעד. להעביר להם, לחסן אותם? כן. אתה יודע, הם לא בדיוק החברים הכי טובים שלך. אבל זה אינטרס של כולם. אבל זה שהם את הנהדרים, עוד לא סיפור לנו איפה הם נמצאים הנהדרים. אנחנו לא יודעים מה קוראים איתם. אבל השאלה אליך, מגיע עובד פלסטיני לעבוד כאן? יש לו קורונה? הוא ידביק. אינטרס שלנו לחסן אותם. 100%. מה אתה רוצה להגיד לי? לגבי החיבור של סמוטריץ' ובן גביר. בבקשה. זה מאוד פשוט. נו. אם יש חיבור, יש ממשלה, בלי זה אין ממשלה. באמת. זה גם הסקרים, גם... חייב את סמוטריץ' להתחבר לבן גביר.
כן, שכל אחד יבטא קצת על האגו והתחברו ביחד. מה עם חגית משה מהבית היהודי? הם כבר, יש חיבור. ביחד? לא שמעתי. אז החיבור הזה של חגית משה, בן גביר וסמוטריץ' יביא 5-6 מנדטים. כן. וזה מה שהביא את הממשלה. אז אתה אומר לחייב אותם לעשות את זה אם לא הלך עלינו? בלי זה יהיה עוד בחירות, יהיה בחירות חמישיות. עוד חמישיות. אתה כבר התרגלנו, מה אכפת לנו? זה נותן לנו המון עבודה. אמרת, צריך חיסונים לפלסטינים. עשינו מהפרנסה. טוב, עוד משהו אתה רוצה להגיד? לא, נהנים כאן ירושלים, מזג האוויר טוב. מה אתה עושה בחיים? אני עובד בדרך, אני עכשיו עושה קורס לנהיגה לאוטובוס. נהג אוטובוס. בעזרת השם. הוא נהג מונית, אתה רואה פה יושב נהג מונית. הוא היה נהג מונית, רצה נהג אוטובוס, נשאר במונית. אתה הולך להיות נהג מהאוטובוס עכשיו? בעזרת השם. משפחה, ילדים יש? עדיין לא. אולי מהאוטובוס, תמצא איזה אוקולה. האוטובוס יהיו לך המון אפשרויות. בעזרת השם, כן. אתה יודע, רק שיהיו אוטובוסים ולא יהיה קורונה. כשיש קורונה יש פחות אוטובוסים. כן. תחדוני, מה שלומך? שמחה בישראל. סבא. סבך? סבך, שאלה קטנה, אתה בעד להעביר חיסונים גם לרשות הפלסטינית לעזה, לחסן גם אותם? לא, מה פתאום, יש להם את ה... איך קוראים לו? יש להם את השמן הזה ואת הרזה. את מי יש להם? את השמן והרזה. השמן הזה, איך קוראים לו? מה קשור שמן הזה? אתה בעד החסן או בא לחסן? תגיד לי תכלס. לא בא לחסן. למה? תשמע, אם היו חולים, הם ידביקו גם אותנו בסוף. הם לא מגיעים לפה. לא מגיעים לפה? לא. זאת אומרת שיהיה להם מה שיהיה ושעזבו אותנו. לא יהיה להם כלום. אתה קשוח. מה זה קשוח? זה אורגינל, מה? אין עליך, אורגינל. אורגינל. טוב, מה אתה עושה בחיים צדיק? יש לי בסטה בשוק, אני מזכיר אותה. יפה, מה אתה עושה פה? מחכה למישהו? מה? אתה יושב פה ככה מתחמם בשמש. כן, מתחמם בשמש. כל הכבוד. תודה רבה לך, יקירי, אמרת יפה מאוד. דיברת מכל הלב, מה שנקרא. בטח מכל הלב, אז מה, מהבטן? בטח, כל הכבוד, כל הכבוד. יצרי, יצרי, יצרי. שמך בישראל? אורלי. אורלי, מה אתה עושה בחיים? אימא במשרה מלאה. יפה. שאלה קטנה, עכשיו רוצים להביא חיסון לפלסטינאים, לרשות הפלסטינאים כדי לחסן גם אותם. את בעד או נגד? החלטות שמתקבלות בתחום הבריאות צריכים להיעשות על ידי אנשים שמבינים בתחום הבריאות. לא, אבל בכללי צריך לחסן את האוכלוסייה בפלסטינאית, את יודעת איך? במידה והם מעוניינים... צריכים לדאוג לזה? לדאוג זה שאלה אחרת, השאלה אם הם מעוניינים. את מעוניינת להעביר להם חיסונים רבים כדי שיהיו שם... אני לא רוצה לי מהכיס, ובטח לא מה... מה זאת אומרת לעצמם? החיסונים שלנו, מה זה? מי ש... אנחנו קנו את החיסונים האלה, מהכסף שלה, שגם את שילמתו במידה מסוימת, וחלק מהחיסונים... במדינת ישראל? החיסונים שקנינו, חלקם מעבירים לפלסטינים כדי לחסן גם אותם? אני חושבת שיש אנשים חכמים ממני, גדולים ממני, שיודעים לתת את הדין על השאלות האלה. בתחושה שלך, מה, את בעד או נגד? בתחושה שלי, אני חושבת שלכל תושב בעולם עליו להתקבל החלטה עצמאית, האם הוא מעוניין להתחסן? הם מעוניינים. מתי להתחסן? הם רוצים. על ידי עכשיו. מי להתחסן? על ידי, ישמחו מאוד שנעזור להם, הם מאוד ישמחו. מאוד, גם אני אשמח מאוד לעוד הרבה דברים, אז הם צריכים לדעת שבמידה ומעוניינים, אז העולם צריך לתת על זה את הדין. העולם צריך לתת על זה את הדין, לדעת על ידי חשבון, על ידי מי, על ידי מימון של מי. זה שאלות גדולות, זה לא שאלות של כן ולא תחושה פנימית של עובר אורח פה ברחוב. צריך לתת על זה שיקול דעת ואת הדעת, כי בסופו של דבר כל בן אדם הוא אוטונומי לעצמו. אז לפני שהוא משתייך לאוכלוסייה או סביבה או ציבור או מדינה... אני אגיד את זה ככה, לפני שבוע העבירו כבר 5,000 חיסונים שלנו לפלסטינאים, עצמך או עצובה מזה? אני מופתעת. אני מופתעת. בסופו של דבר, הרבה דברים שלנו מועברים אליהם. אני יכולה לחדש לך, ואתה ודאי יודע, בין אם זה משאבים כאלה או אחרים, וחיסון הוא משאב לכל דבר. אז זה טוב שעברנו. אני לא יודעת להגיד את זה בתשובה של כן או לא, אבל אני חושבת שבתשובה שלי אני עניתי על זה באופן עקיפי. האמת שלא, לא כל כך הבנתי מה אמרת. התשובה שלי היא שחיסון הוא משאב לכל דבר, כמו שאנחנו מעבירים להם חשמל ודברים אחרים, אז... צריך להביא לה גם את זה? כמו שמביאים לחשמל ודואגים לחשמל, צריך לדאוג לך חיסונים. זה נכון, להעביר חשמל ומים. השאלה אם זה נכון להעביר חיסון. זו השאלה המהותית שלפני שאנחנו שואלים אם לתת חיסון או לא. העברנו חשמל ומים כבר, זה כבר גם דואגים לזה גם. צריך לעשות בדק בית, האם זה נכון?
הפרסומות ותחזרו, אנחנו צריכים לחשוב על הדברים הגדולים שהיא אמרה פה. אנחנו נחזור עם תוצאות סופיות ומשוקללות על מה שנאמר כאן, ואני אתן לכם תשובה סופית ומסודרת, מי בעד, מי בנגד, וכמה בעד וכמה נגד, ומה העם חושב בירושלים, מעברון וחוזרים. הגענו לתוצאה המשוקללת והסופית, שאלנו כאן בירושלים, האם אתם בעד להעביר חיסונים לרשות הפלסטינית או לעזה, האם זה נכון, האם זה כדאי, או לא, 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 מה פתאום, שכל אחד ידאג לעצמו, הם מדינה בפני עצמה או רשות בפני עצמה, בכל זאת, הם לא כל כך חברים, יש כל מיני סיבות אחרות, גם על ידי נהדרים, שעדיין לא עזרו לנו לספר לנו איפה הם ומה קורה איתם, אז אולי כדאי בינתיים לחכות עם המעשה הזה, חלקם היו נגד, חלקם היו בעד, עשינו שקלול מסוים, חיברנו את כל התוצאות והגענו לתוצאה סופית ומשוקללת שאומרת כך, ושימו לב, היא מאוד ברורה. 66%, שזה הרוב, הם בעד להעביר חיסונים לרשות הפלסטינית ולחסן אותם, לעזור להם להתחסן ושלא תהיה שם תחלואה, כי בסוף היא גם תשפיע עלינו. אז 66% כן בעד לעזור להעביר חיסון לעזה, לרשות, כדי לדאוג במידה מסוימת גם לעצמנו שהתחלואה תרד בכל האזור. זו התוצאה הסופית, רבותיי. זה מה שקרה כאן היום בירושלים. מחר נהיה עם שאלות חדשות. אז תהיו אותנו תמיד. משאל עם, ערוץ 20.